אז התחילה העונה חדשה של אנימה, ורציתי לעשות סרטון קצר שבו אני מראה איזה אנימה אני מתכוון לעשות העונה אז בואו נתחיל. דבר ראשון זה דימון סלער העונה החדשה אני לא עפתי על האנטרטיימנט ארק זה היה בסדר, הסוף היה נחמד אבל אני כן אמשיך לתת לזה הזדמנות ואני אראה איך זה הולך זה עדיין מספיק טוב כדי שאני אצפה בו כי אני עדיין סכן לראות איך היה הסיפור מתקדם אבל אם זה יהיה באותה רמה של העונה הקודמת יש מצב שאני אפסיק פה, לא יודע, נחכה. דבר הבא זה דוקטור סטון ניו וולד שמתחיל ממש בקרוב. אני, אני מאוד אהבתי את עונה 2, דוקטור סטון בכללי, אני מאוד אהבתי את המנגה גם, כשקראתי את זה וגם אני די טובה. אז אני אמשיך לצפות בזה, כי אני מאוד אהבתי את מה שהיה עד עכשיו. ומעניין אותי לראות מה הם יעשו עם זה, אז בואו נעבור הלאה. דבר הבא זה אלס פרדייס, ספרתי על המנגה כבר די הרבה זמן, יש סרטון על זה, על... מנגות ממלצות, אז euh, אני מאוד אוהב את המנגה, סיימתי אותה, יש לי אותה בפיזי, היא מתאת הכל, חסר לי ווליום אחד שקשה למצוא. בכל מקרה, אני מאוד אהבתי, ויצא כבר הפרק הראשון, עוד לא צפיתי פה, וזה על ידי מפה, אז אני מקווה שזה טוב. הדבר הבא זה אושינוקו, גם על זה המלצתי, בסרטון מנגות האחרון שלי. אני מאוד אוהב את זה, זה לא הטיפיקל איידול, אם אתם מפחדים מזה, זה יותר אפל, יותר כזה דיפ קאט. נכנס לצדדים הממש לא נעימים של האיידול וגם של uh, המשחק, קולנוע היפני מאוד ממליץ, אני מאוד אוהב את המנגה, אני קורא אותה אני לא, לא מכיר האמת את הסטודיו אבל uh, ניתן לזה הזדמנות עוד מעט תרצה לפרק ראשון הבא בתור זה עונה חדשה של קולנוסובה שמתנגד במגומין אני מאוד אוהב קולנוסובה מאוד אהבתי במיוחד את עונה 2 גם הסרט היה ממש טוב אז כל דבר של קולנוסובה שיוצא אני אצפה בו מקווה שזה יהיה טוב אם אהבתם את קולנוסובה עד עכשיו שאתם תהנו מזה אני מקפה לפחות יואו נראה טוב, הדבר הבא זה טוני טוניקקו קוואי, עולה ראשונת, בסדר, לא אהבתי על זה, זה היה נחמד, אה, מספיק כדי שיסיים את זה, אני כן אתן הזדמנות לעונה 2, אני מקווה שזה ישתפר, אני מקווה שזה יהיה טוב, אם לא, יש מצב שאני אדריפ את זה, תלוי באיכות, מקווה שזה יהיה טוב, אני כן אהבתי את האנימה האחרונה שיצא, Don't Spoil me משהו כזה, angel משהו, זה היה די טוב, די חמוד. ודבר אחרון זה משל, דיברתי על המנגה בסרטון די ישן, לא יודע, לפני שנה, שנתיים, לא זוכר. אני, האמת... לא קוראת המנגה, היא בסדר, לא יודע, אני פחות כזה מושך אותי כרגע. יש מצב, אני כל פעם עושה כזה בינג'ים, אבל אני לא מת על זה, טיפה ירד לי ממשל, אבל אני באמת ממליץ לכם לנסות, אני גם אתן לזה כמה פרקים נראה איך האנימה, אני מסקרן לדעת, ואני כן אהבתי מאוד את ההתחלה. טוב, אז אלו כל האנימה שאני מתכוון לצפות בהם העונה. איזה אנימה, אני פספסתי העונה, ואתם יודעים שתהיה טובה. בזמנים לתת לי המלצות, אני שמעתי על משהו אבן דלוז'נל, משהו כזה, אני אתן לזה אולי הזדמנות. אז כן, אני אשמח להמלצות, אני מקווה שתיתנו לזה הזדמנויות, למה שהמלצתי. אז אני מקווה שאני אעשה גם סרטון כזה בעונה הבאה, העונה הזאת היא ממש טובה. אז כן, נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.